טוב, ככה, פה יש לנו כפית עם סינטרומצין, נייר טואלט, שחטות להוריד את השכבה הרירית, מצית, מקרון אוזניים, מגבת נקייה. עכשיו אני יוצא את הדג ונתחיל בתהליך. הנה הדג בחוץ, פצע זה פה, מקווה שתוכלו לראות את זה במצלמה. מה שאני אעשה עכשיו, אני בעזרת המצית אחמם את הסינטרומצין עד שיהפוך לי לנוזל. אוקיי, הוא כבר הופך לנוזל, נשאיר אותו פה שיתקרר טיפה. עם הנייר טואלט אני אנגב פה ייבש את זה קצת כדי שהסינטרומצין יהיה יותר קל על הפצע, יותר קל לשים אותו על הפצע. קח עכשיו את המקרון אוזניים בעזרת הכפית שיש בפנים את הסינטרומצין שהוא קצת נוזלי, נמרח על הפצע. הדג רגוע, לא מפריע לו, קצת נחכה שזה יתקרר, יתקשר למקום. אני אצלם את זה מקרוב, שתוכלו לראות את הדג. אוקיי. בסדר, ועכשיו נחזיר אותו בחזרה למים, בתקווה שהסינטרומצין לא יצא. עכשיו הדג חזר במים, אפשר לראות את הסינטרומצין על הפצע. הדג קצת בשוק טיפה, אבל הוא יסתדר. אוקיי.